וקודם כל, נראה את זה די נכון, אז בוא נרחיב, אנחנו סטודיו פרודקט, ובוא נאמר, בחרנו חלק מהפרויקטים שלנו להציג לכם, בעיקר בתווך הזה של, שאני מניח שהוא מסקרן כל סטודנט, וגם לא לומדים אותו בשום מקום, של מה עושים אחרי הלימודים, ואיך למעשה, קראנו לזה נקודות מפגש, שבסוף אחרי שאתה יוצא אליהם מהלימודים, אתה כבר בדרך כלל לא עושה דברים לשם עצמך, בשביל עצמך, פשוט גם קצת קשה לממן את זה לאורך זמן, זה יכול להיות אולי בהתחלה. צריך לאחד כוחות עם מישהו, זה יכול להיות לקוח, זה יכול להיות עוד מעצבים, זה יכול להיות חברות, ויש הרבה עניין גם של קצת יזמות בארץ. כי חלק מהתחומים בעיצוב בארץ הם יותר מפותחים, חלק קצת פחות, ובתור מעצבים אנחנו נהיים מעצבים יזמים סוג של, שאני חושב שזה באמת השם של סדרת הרצאות, נכון? אז באמת בחרנו פרויקטים שהם רלוונטיים לעניין הזה. קצת על הרקע, נחזור טיפה אחורה, אז באמת יצאנו מהמדבר, שזה קצת מייצג את ישראל, זאת אומרת, החוסר תעשייה הזאת שקורה פה, אין באמת תעשייה יצרנית בארץ, לפחות לא בתחום שלנו, וגם אני וגם גיל בילינו סמסטר במילאנו. בנפרד. בנפרד, ושם בעצם נחשפנו למקום שיש תעשייה, לא רק יש תעשייה, זה בעצם איזה סוג של מרכז לכל מה שקשור בתעשיית הריהוט והתאורה ועיצוב בכלל. והחיבור הזה, אני חושב, זה בעצם אחד מה מנועים שאפשרו לנו, שנתנו לנו בעצם את הכיוון בעצם, נקודת המפגש הזאת בין יזמות לבין עיצוב, באמת לכיוון הזה של, של העולם בעצם, של בחוץ, של מילאנו, של העולם הגדול של זה, ולא להישאר בישראל, אלא המקומות שכן מעניינים אותנו ולנסות להגיע אליהם. מעבר לזה, אני אוסיף רק שאני חושב ש פתאום שהיינו שם, ולפחות אני הייתי שם בזמן התערוכה השנתית של מילאנו, אתה מבין שעיצוב מחוץ לבועה הקטנה שיש בישראל, שהיא בועה דרך אגב מאוד מוכשרת בעיניי ביחס למה שראיתי בחול, אבל מחוץ לבועה הזאת זה גם תרבות שלמה, וזה גם באמת עסק שמגלגל כסף, שכשאנחנו נמצאים פה בארץ זה לפעמים נשמע כמו תחביב לאנשים מסוימים, זה פתאום שם אתה נחשף לזה שזה באמת עסק שמגלגל כסף, לא שבשנים האחרונות באירופה, גם יש כמה קשיים, אבל בגדול, זה עסק שהוא באמת מניע דברים, שזה בשבילנו היה, בוא נאמר, איזה דרייב ללכת, כי בדרך יש הרבה דברים, אנחנו גם הבאנו את זה, תראו דברים שבהתחלה לא קרה איתם כלום, פתאום בגלגול שני ושלישי קרה איתם משהו, יש הרבה להאמין בעצמך וללכת ולהמשיך לגלגל את הדברים. זה הסטודיו למעשה. שהוא נמצא בדרך כלל בהוד השרון, קצת מחוץ לתל אביב, עם נוף קצת לשדות, כל מיני שיקולים, ואנחנו מבסוטים שם. אנחנו שם מההתחלה למעשה. אחד הפרויקטים הראשונים אחרי הלימודים האמת, נעשה בשביל עודד פרידלנדר, שזה גם תכלס קצת מתוך ההיכרות שנוצרה בבצלאל, אני יודע שהוא העביר פה גם הרצאה. זה מין פרויקט, אני לא יודע כמה הוא הסביר בדיוק, עברו הרבה שנים מאז שאני שמעתי את ההרצאות שלו. סיימנו ב-2009, לא אמרנו את זה. כן. וגם לא כזה מזמן. ובאמת שלחנו, זה לא הדבר היחידי ששלחנו, זה הדבר, כל אחד, יש כאלה שהמשיכו יותר תהליכים, זה הדבר היחידי שבסוף הגיע לייצור בשלב זה. מוצר מאוד קל לייצור, השתפשפות ראשונה אחרי דברים שעשינו בשביל לקוחות אחרים דרך עזרי. היה איזה רעיון מסוים לעשות כיסא, תמיד רוצים לעשות כיסא, מן הסתם, והייתה תערוכה שעצרו 4 ו-5 סטודיו ביפו, פעלו אלינו ואמרו תעשו כיסא, וכשפונים לתערוכה אז יש בעצם שתי גישות אפשר לנקוט, או שאתה עושה איזה סוג של פנטזיה ואתה הולך לאיזה סוג של הרפתקה מסוימת שהיא יותר אוצרותית, יותר לגלריות, מוזיאונים ודברים כאלה. אנחנו רצינו לעשות משהו שהוא יותר קונקרטי, משהו שנוכל לקחת אותו הלאה.
אם זה לייצר בעצמנו ולמכור בעצמנו, או אם זה לפנות לחברות אחרות, זה המודל הראשון של החברה זה בעצם. זה דרך אגב תמונה שלו 5 שנים אחרי שהוא נבנה. כן. שכבר צבענו עליו קצת דברים, מודלים אחרים, הוא קצת השתפשר. במקור הוא היה נראה יותר טוב. אז בעצם הרעיון היה לקחת שתי גישות שונות. גישה אחת היא מאוד איקאה, גישה שנייה היא נגרות יפנית מסורתית, אפשר לקרוא לזה נגרות מאוד גבוהה, לעשות דווקא שימוש בעץ אלון. אפשר לראות את המחבר הזה בעצם, שהוא נועל את כל הכיסא. שאר הכיסא הוא פלט פק, הוא מחובר בשישה ברגים, ו... בעצם המשענת יד שנכנסת למשענת גב פה בנקודה הזאת, זה בעצם נועל את הכיסא במקומו ולא מאפשר לו בעצם יציבות ולעבוד כמו שצריך. הכיסא הזה בגישה, בנקודה הזאת באמת של יזמות, אז שלחנו אותו למספר חברות, חברה בשם ארטיזן שפותחים עכשיו ברנד חדש בשם ארטקו, מאוד אהבו את הכיסא, נסענו לשם אל הפרוטוטייפים הראשונים בעצם, כולל צבעים, בגלל שזה שני חלקים אז אפשר לעשות כל מיני התאמות צבעים, חלקם מוצלחות יותר, חלקם מוצלחות פחות, שאתם יכולים לראות פה. צבעים שהם החליטו להרכיב בעצמם. כן, וזה בעצם, הכיסא הוא עבר עוד איזה גלגול נוסף בשטאפ שלנו מול החברה, הוא הפך להיות כיסא אאוטדור בעצם. מה שחלק מהאילוצים מהחברה שאי אפשר הדבקות באאוטדור, אז נוצר פה למשל הרווח הזה, הוא קצת גדל במימדים. וגם פה למעשה, כהנקודה שאנחנו נקטנו בתערוכה מראש, זה לעשות משהו שאנחנו יכולים קודם כל לייצר פה בארץ במידה ויהיה הזמנות, כדי למכור מעבר לחלקים בודדים, ולראות בו מיד את הפוטנציאל התעשייתי. זה כיסא די פשוט, מאוד זול לשילוח, ובאמת אחרי זה ניסינו, כמו שיואב תמצאת, לדחוף אותו, וישר, מההתחלה ראינו למעשה שהצעד הסופי שלנו, התערוכה מבחינתנו הייתה רק תירוץ לעשות פרויקט, קצת תחשף, אולי קצת עם אחר, אבל כאילו איזשהו אינסנטיב לעשות פרויקט שבסוף אנחנו מכוונים שחברה תייצר אותו, שלפחות לפרויקט הזה זה היה מבחינתנו מאוד רלוונטי. ועכשיו הגענו אפרופו למעצבת טקסטיל, שיתוף פעולה שעשינו עם מעצבת בשם מיקה בר, סיימה בשנקר גם ב-2009. האמת, שהאמת מבחינת, היא עשתה פרויקט גמר שהוא בעינינו, מהיום שראינו אותו, היה מאוד מעניין, של בדין שהיא מדפיסה אליהם איזשהו חומר פלסטי כלשהו, שמחזק את הבדין באזורים מסוימים ויוצר להם קיפולים כמו אוריגמי, כמו מה שאתה רוצה, אתה יכול לשנות את הפאטרן, אבל נהיה איזושהי קונסטרוקציה לבד. והפרויקט הזה מאוד מאוד עניין אותנו, לקח איזה 3 שנים מהרגע שהוא עניין אותנו, עד הרגע שבאמת התחלנו לשתף פעולה. צריך לפעמים שיבשילו התנאים בצד שלנו, בצד שלה. היא אחרי הלימודים לא מיד עסקה בכלל בטקסטיל. משם דווקא היא עבדה עם אשתי, ככה נוצר הקשר. זה, כי הנה העולם הזה מתגלגל ככה. ובסוף באמת אמרנו, היא מאוד עניין אותה גם כן להיכנס לתחום של ריהוט, שזה לא כזה טריוויאלי לאנשים שדווקא באים מטקסטיל. היא גם דרך אגב הייתה תקופה במילאן, אז כנראה הכל מתחבר אחרינו, עוד, למין כזה קורס חצי תואר שני. והחלטנו ביחד שבואו נשתף פעולה, נעשה קורסה הזה יצא, בהתחלה דיברנו פשוט על ראית, ש... עוד פעם, המטרה פה, וזה ההבדל, נאמר, איתה תראו אחרי זה עשינו גם גופי תאורה, שהם דברים שהרבה יותר קל להפיק, ואותם אנחנו שומרים לעצמנו להפיק פה בארץ ולמכור. דברים כמו ספות וגם לפעמים כיסאות, דברים שהרבה יותר קשה ומסובך להפיק ב-large scale, גם לא בארץ, דרך אגב, ולמכור. זה דבר שמראש אמרנו, זה לא, כאילו, אם יזמינו, נייצר, אבל זה לא משהו שאנחנו מתכננים לייצר בעצמנו לפי הזמנות, זה משהו שאנחנו עושים. היה לנו כבר כמה קונטקטס באירופה, ואנחנו, המטרה שלנו שמישהו ייקח את זה וייצר את זה, כי אנחנו באמת חושבים שיש פה משהו חדשני ברמת החומר, שבתור מעצב שבא מבחוץ ועוד אף חברה לא עשתה איתך משהו, אתה צריך לחדש משהו לרוב כדי לחדור את הביצה הזאת. זה למעשה המוצר, אחרי זה הוא עבר עוד איזה פייז, אולי יש תמונה של זה בסוף, אני לא בטוח, שהבד, אתם רואים, הוא באמת מתקפל, עד אז מיקה תמיד הדפיסה בצד החיצוני, העברנו את הדפסה פנימה,
יש פה איזה, פיתחנו איזה שיטה של מעשה יוצקים את הספוג לתוך הבד, והבד נותן לו את הצורה של הקיפולים, כאילו העודפים של הבד, במקום שיהיה תפרים נוצרים הקיפולים האלה. יש פה כמה תמונות של התהליך, מודלים, כאן למשל זה הפיצוח של הבד, איזה בד אנחנו רוצים, בצד ימין ברגע שזה יצא אמרנו טוב, זה הבד הזה, הוא כאילו משחק מאוד יפה עם האור והצל, זה מבחינתנו פיצוח, זה הקונסטרוקציה שהיא באלומיניום פרפורייטד, ולמעשה הקונסטרוקציה במודל הסופי, שזה לא תמונה שראיתם, היא תפורה אליו, זה הרשתות, ככה אנחנו מדפיסים על הבד, דפוס משי. ברמת טכנולוגית זה, זה טכנולוגיה לא מאוד מאוד פשוטה. זה שילוב של בעצם. שיטה עם איזושהי אדפטציה שעשינו עליה והפאטרן. וזה בעצם אחד היתרונות, התמונה מצד הזה. התמונה הזאת לגמרי. משהו. הטכנולוגיה מאוד פשוטה, זה גם בעצם אחד מהיתרונות בעצם של הטכנולוגיה. מצד אחד אנחנו מביאים משהו שהוא מאוד פרש, מאוד חדש, אבל הוא זול לייצור והוא מס פרודוסט בקלות ואין איתו שום בעיה. זה בעצם הייצור של התבנית. פה שיחקנו והבנו איזה צורה, איזה קיפולים אנחנו רוצים, איך הפריסה צריכה להיראות, כמה עודפים. כאילו, בסופו של דבר, בדרך כלל צורות כאלה יש פה תפרים או פה תפרים. אנחנו נתנו לא היה תפרים, והעודפים שיוצרים את הכיפה הזאת הלכו כדי ליצור את הקיפולים האלה, וכמה זה נראה, זה אפילו נוח לשבת עליה. זה לא נראה ככה, במובד ראשון. וזה התבנית עצמה. כן, שאליה בסוף אנחנו מכניסים בד ו... בד ואת הספוג. בעצם יוצקים ישירות את, את הספוג על הבד. מה שגם כן אמור לחסוך בעלויות ולעשות את הסיפור הרבה יותר קל, זה הטסט בעצם הראשון של היציקת ספוג ישירות על הבד. בהתחלה הבד היה מודבק לאחר מכן, בגלל שהצורה פשוט התאימה. עכשיו, לפרויקט הזה נחזור בשלב, אנחנו עושים חצי סדר כרונולוגיה דברים פה. כן? אימיקה היא פנה אליה איזה מלון, היא הייתה אמורה לעשות לה, היא מוכרת קריות, הרבה זה לי, בוא נאמר עד שהיא פגשה אותנו, היה עיקר הפעילות שלה, קריות, כל מיני כיסויים למיטות, ואיזה מלון, מלון רוטשילד בתל אביב, פנה אליה, ותוך כדי התהליך הוא אמר לה, תשמעי, יש לכם, יש אולי מנורות, חסרים לנו מנורות למלון, אנחנו חסרות, אנחנו מחפשים מנורות, והיא אמרה לנו, יאללה, בואו ננסה לעשות מעבד מנורות, אמרנו יאללה מדליק, עכשיו זה תהליך שעשינו, שזה לפעמים אולי היתרון של ישראלים. מה? הבד כן, הבד מוצג בספריית החומרים. הבד עצמו כן, של מיקה. הבד עצמו מוצג בספריית החומרים, זה הבד מהפרויקט, גמר שלה. ופה למעשה, וזה גם מה שכיף בכלל בשיתוף פעולה הזה, שיש איזה חיבור בין הבחירת בדים, בחירת פאטרנים, לפעמים בחלק פה הם נראים אותו דבר בדיוק, הם לא בדיוק אותו דבר, הם כן בשלב הזה עוד כולם גיאומטרים, כי גיאומטרים מתקפל הכי טוב, כי קווים לא המשכיים, מתקפלים הרבה פחות טוב. ופה ממש בשבועיים אמרנו יאללה בואו נעשה קונספט ל-wall lights למלון, לחדרים, מאוד פשוט, שיהיה במחיר סביר למלון, כי זה משהו קופץ. ולמעשה זה בד ממש שטוח שהוא מחובר בארבעה מגנטים לאיזשהו פריים והוא מתקפל מעצמו, כשרוצים לנקות אפשר להוריד את הבד עם המגנטים ולזרוק אותו לכביסה. אז באמת המלון הזמין את המנורות לכל החדרים ואנחנו אמרנו וואלה באמת זה מדליק המנורות האלה, בואו נעשה ליין מנורות של עצמנו, אנחנו ומיקה, והלכנו למשהו שאמרנו טוב זה גם יהיה זול לייצר וגם אנחנו, זה מביא משהו חדש, זה המנורות ממש, זה שלושת המנורות הראשונות, זה דרך אגב בסטודיו, סתם תלינו אותה מהעץ, שלמעשה פה הלכנו על כיוון של, זה ממש כמו קריות, כאילו מבחינת המבנה זה ממש כמו קריות, יש לזה ריצ'רד, שם אתה מחליף את המנורות, בגלל שיש מבנה לבד, איזו קונסטרוקציה בפנים, היא מאוד מאוד עדינה, תומכת בארבע נקודות, זה מנורה שהיא יחסית, בסדרות אנחנו לא מייצרים באלפים, זה עולה לייצור, אנחנו מסוגלים, אנחנו משווקים אותה, כאילו הבד השתנה מאז, אבל פה זה איזה מין בד דמוי פיקה כזה, משווקים אותה בדרך בעיקר אתר האינטרנט, כמה חנויות בעולם, כמה טולמנס ואסופה בארץ, שזה גם דווקא אנחנו, כי יש לנו איזה תורה שאנחנו לא מוכנים לעבוד בקונסיגנציה,
העקשנות שלנו. העקשנות שלנו, שכנראה עולה לנו בקצת, אבל לא יודע, אולי מאוד מעצבים שהתעקשו, בסוף ננצח, כי אין איך להגדיר את זה חוץ מניצול מעצבים. אז בארץ אנחנו לא מוכרים בהרבה מקומות, האמת, המנורות האלה, טולמנס לא מוכרים בקונסיגנציה, שזה הישג מרשים. אתם בכלל תומכים, יש איזו הרגשה בעבודה מולם שהם סוג של, הם מביאים איזו תמיכה בעיצוב ישראלי, זאת אומרת, גם אפשר לראות את זה בשיתופי פעולה עם ניר מאירי ועוד כל מיני מעצבים, וגם אנחנו מרגישים איזה נחמד מאוד לעבוד איתם. זה הגרסה. גרסה שולחנית למנורה, וגרסה רצפתית, היום יש גם גרסה נוספת, שאני לא בטוח אם היא פה. לפני שנה היה עיצוב טרי, חלק מצבע טרי בפעם הראשונה. ניסו לשכנע אותי בהתחלה ללא הצלחה להשתתף בזה, אבל השתכנעתי ככה... שבוע, יומיים לפני סוף סגירת... יומיים לפני סגירת ההרשמה. ובעצם החלטנו, האמת לפני כן פנו אלינו מבולטהאופ, חברת מטבחים מאוד גדולה, לעשות להם, להציע הצעה לשורום בבלגיה, ועשינו להם קונספטים, וקונספט אחד ממש התאים לנו לפה, לעשות איזה סוג של שטיח של עננים באוויר, ואמרנו יאללה עושים את זה והולכים עם זה עד הסוף. ואפרופו הכישלונות, אז בולטהאופ, את הפרויקט הוא לא מופיע כי הפסדנו אותו, זה בולטהאופ בבלגיה, הפסדנו את הפרויקט לויטרה, שזה קורה, אבל אחד הקונספטים התאים לנו דווקא לתערוכה והחזרנו אותו קצת לחיים. האירוע מבחינתנו היה איזה סוג של בדיקה למנורות, זאת אומרת, אוקיי, הייתה לנו את הסדרה ואמרנו, אוקיי, היה לנו גם לפני כן את המלון שנתן לנו איזה סוג של רוח גבית. וההתלהבות של האנשים, גם רכשו לא מעט מנורות וגם ההתלהבות של האנשים הייתה מאוד גדולה, ויצאנו מזה מאוד מאוד מרוצים מהחוויה הזו. דבר אחד רק לפני שעוברים הלאה, שזה כן חשוב, בסוף כיום, כאילו בשלב שאחרי, כשאתה עובד, אתה לא נמצא בכיתה עם עוד 40 מעצבים ועם מרצה ומקבל פידבקים כל היום. בסוף כשאתה עושה משהו, אז נכון שאתה, בגלל זה הרבה פעמים כיף לא לעבוד לבד, אבל עדיין, כשהיה את התערוכה הזאת, מבחינתנו תכלס, זה פעם ראשונה שראינו איך אנשים מגיבים למוצר. כי כשהוא נמצא בחנות, אני לא יודע, נמכר, לא נמכר, זה מה שאני יודע, אבל אני לא באמת יודע מה התחושות שאנשים מרגישים, שזה גם אפילו אם אתם עושים פה, לא יודע, מציגים דברים בגלריה וזה, לפעמים סתם כאילו בעיניי, שלא יודע אם כשהייתי סטודנט דבקתי בזה כל כך, זה הסתכלות של אחר, להסתכל מבחוץ, אנשים שלא מכירים, אנשים ממחלקות אחרות אולי, מה, איך הדבר הזה בסוף גורם לאנשים להרגיש שהם לא מתוך התהליך או לא מתוך המקצוע, בסוף אנשים מתוך המקצוע תמיד מתייחסים לדברים אחרת, ממה שלקוחות פוטנציאליים שבסוף לא נעים להגיד, משפיעים. באיזושהי מידה הם מרגישים. ומבחינתנו התערוכה הזו הייתה מאוד חשובה. כאילו להרגיש שאנחנו חושבים שיש משהו כאילו במה שהמוצר איכשהו גורם לאנשים להרגיש. חשוב לציין גם שפה הבד הוא משוחרר. כאילו אתה יכול לשחק עם המנורות ולשנות אותן כאוות נפשך את הכיפולים שלהם. כאילו לדוגמה כל אלה זה אותה מנורה בדיוק. שחקנו אותה קצת אחרת, זזה קצת אחרת, המזגן מאחור, קצת הזיז אותה אחרת, כל מיני דברים שכאלה. במהלך הערב הפתיחה, האמת, פגשנו בחור בשם ג'ייקוב פרס, שהגיע אחרי 15 שנים של עבודה בלונדון בתחום העיצוב, דברים שנושקים ל-PR לתחום העיצוב, וככה יצא לנו, הוא מאוד התלהב מהמנורות, ודיברנו איתו וקבענו איתו פגישה, המשפט הראשון שלו שהוא אמר לנו, הנשארות יקר מאוד. מה אתם רוצים ממני? מה אתם רוצים ממני? כן, אבל אמרנו, טוב, אבל מה אפשר לעשות? אז ככה התחלנו לפתח איזה סוג של רעיון בעצם, השם אומר הכל על מה שקורה פה, industry, אין פה תעשייה, אבל איך אנחנו מייצרים פה משהו, כי באמת קורה משהו, כולנו הרגשנו, גם אנחנו גם הוא, שקורה משהו מאוד מעניין בתעשיית העיצוב פה בארץ, זאת אומרת, יש מעצבים שהם לא רק מעצבים שהם טובים, הם גם מייצרים את הגופי, התמקדנו בתאורה כי זה יותר מכיר, בעיקר הם מייצרים בעצמם,
הם מעצבים בעצמם, הם מוכרים בחנויות, הם עושים שיתופי פעולה מעניינים. באמת נרקם פה איזה סיפור מעניין שאפשר לנסות להרים אותו, ובאמת היה לנו, אם אנחנו מדברים על שיתופי פעולה... במילה ג'ורג'ו פרס, הוא בזמנו עזר לתום דיקסון להרים את הקולקטיב תאורה שלו. הוא היה מרקטינג דירקטור. ביחד אמרנו בוא, בגדול אמרנו בוא נעשה פה משהו, שיהיה למעצבים ישראלים פלטפורמה לייצר ולמכור. חברה שתייצר, עוד הרבה דיונים שהמעצבים בהם לא כמו שהם מול חברות באירופה שהם מקבלים 3-5% ואומרים תודה לאל, אלא שהם משהו קצת יותר מתוך הנים חלק מהגוף הזה. זה היה אמור במקור, ברעיון, להשיק במילאנו האחרון. בוא נאמר שזה עוד לא קרה. אנחנו מאוד מקווים עוד שזה יקרה. כאילו, קבוצת המעצבים בגדול בזמנו גובשה. אנחנו מאוד מקווים שזה עוד יקרה, זה עוד אנחנו עוד בגיוסי הון, שזה למעשה זה מה שאנחנו עושים שהוא לאו דווקא, הוא גם בשבילנו, אבל לא רק בשבילנו, באמת קצת מתוך הבנה שכן יש פה בארץ משהו מאוד מעניין, שלפעמים מתמסמס ולפעמים לא, זה מאוד תלוי באנשים, יש אנשים שכן מצליחים להוציא את זה ויש אנשים שלא, וזה לא בגלל שהם פחות מוכשרים, זה בסוף אין מה לעשות. אני חושב שיש יותר מעצבים שהם פושרים טובים ומעצבים בינוניים מאשר שהם מצליחים, מאשר מעצבים טובים שהם פושרים רעים מאוד. כי לא יעזור, רק כישרון במקצוע הזה, וזה גם לא רק בארץ, לא עוזר. צריך לדעת לתעל את זה. חברה בשם JTLV, זה דווקא בארץ סוף סוף משהו. אנחנו עושים עוד כמה דברים דרך אגב בארץ. אבל זה יותר דברים כמו דרך ג'ייקוב, חברות שפנו אלינו, ודברים שיותר מקובלים ברמת איך הם קרו, מה הם קרו, פחות הבנו אותה. JTLV זה חברת יזמות שבונה קניונים בארץ, חברה יחסית חדשה, מאיזושהי היכרות שפעם, פעם, פעם, עוד גם מתקופת הלימודים, הייתי מעורב באיזה פרויקט שהם רצו לעשות משהו בכיכר ציון, משם נוצר הקשר, ותכלס הצענו להם בואו במקום לעשות בקניונים שלכם, להעביר ייעוץ שגם גוזרים עמלה עליו והאדריכלים שמביאים אותו מאיטליה בים של כסף, בואו נעשה דברים פר מה שאתם צריכים, ותכלס לבנות איתם איזשהו מודל עסקי שלא בדיוק עושים פה בדרך כלל בארץ, והקניון הראשון זה בגן יבנה, שהוא אמור להיפתח ממש בהמשך השנה, שבעלויות זה יצא להם גם יותר זול בסוף, זה איזשהו סלון חוץ, זה רק מוטיב אחד ממנו, זה גם לא בדיוק נראה ככה, הם כמה, כאילו אזור כזה של סלונים בחוץ מהעץ ובטון, שעשינו השטיחים כאילו, הם בסוג של דק, אנחנו מאוד רצינו שהם יהיו צבעונים, האדריכלים ניצחו אותנו, זה לא יהיה צבעוני, אז העברנו את הצבע לבטון. חשוב לומר שהקונספט בעצם של הקניון עצמו, של כל הקניונים שהם בונים, זה יותר, איזה סוג של גישה, כן? זה גישה שיווקית לחלוטין, כן? אבל של איזה מרכז שבו אפשר לבלות ולא מסתכלים עליך כמו ארנק מעלך. אז אנחנו בעצם, כן, במרכאות כפולות. אז אנחנו כחלק מהקונספט, רצינו להביא, אם אנחנו מדברים על שכונה, אם אנחנו מדברים על בית, אז להביא את הבית בעצם לקניון ולתת איזו תחושה של סביבה שהיא לא קשורה לבית קפה, שהמלצר מסתכל עליך מוזר, שאתה יכול פשוט לשבת ולנוח בזמן שהילדים משחקים או משהו כזה. בעצם משם הגיע הקונספט של הסלון. כן, פה רואים רק אלמנט אחד, יש שם גם ספריות כאלה שחוצצות בין האזור הציבורי הזה לבין שולחנות של בתי קפה. גם פה למעשה, פה הדמויות הן קצת מזייפות, כי אנחנו הולכים על שיטה של גם, לא בדיוק בוא נאמר, כאילו שאנחנו מנסים לפתח עם היצרן של הבטון, של כל האבני בטון האלה יהיו בתוך תבניות רכות של בד, ויהיו כמו קריות כאלה מבטון. העץ... יעץ, ככל הנראה, גם לא בדיוק בצורה הזאת. עכשיו בוא נאמר, ל-JTLV כבר אחרי שיצא להם, הם גילו שהמודל הזה, גם אנחנו גילינו שהוא כדאי, כי לא עשינו אותו עד אז, להם, אז אנחנו עושים להם, הם קנו עכשיו את קניון רננים וסביונים, אנחנו עושים להם עוד כמה קניונים. זה לדוגמה, לחלק מהקניונים אזור דווקא לאופניים, שזה ממש ברמת הקונספט עוד זה, תכלס לדעתי, הם הציגו את זה לשותפים שלהם השבוע. הם כבר התקשרו להגיד שנביא הצעות מחיר, אמרנו להם, רגע, רגע,
בואו נגלה קודם איך מייצרים את זה, אחרי זה מייצרים את זה. אבל סתם לדוגמה של יוזמה, כאילו בארץ אני כן חושב שאתה צריך להיות יזם גם באיזשהו מקום, להבין איפה אתה חושב שאתה יכול לחדור, ואיפה אתה יכול כן ליצור עסק כיף שלאו דווקא יש עסק למעצבים בארץ. לא שאני אומר, זה תחום מתפתח, אני לא רוצה שתצאו מדוקאים חס וחלילה. בארץ? כן, לא, זה תחום כן מתפתח, אבל עדיין זה גם תלוי בנישה שלך. אנחנו עושים גם אינדסטריאל דיזיין יותר כאילו של פרודקט פרופר, אבל תכלס תחום העניין שלנו, הרבה ריהוט, תאורה, דברים שבארץ יותר קשה שמישהו באמת ישלם לך עליהם. ובתחום הזה אנחנו כן קצת יותר מנסים לפתוח דברים, אני מאוד מקווה שגם אינדסטרי יצא מתישהו, שזה יהיה שירות שנעשה לא רק לעצמנו, זה בכלל יהיה גדול ו... לא נראה לי שזהו, למצגת. תודה רבה. ועכשיו לשאלות, סליחה. כן. אני שאלתי את השאלה. נכון. אם זה היה יכול להיות מה היה, נכון. טוב, אז יש שאלות? האמת היא דיברת, נראה לי רצית הרבה מאוד על כל ההקשרות האלה עם המחברות, מה, בחו"ל? כן, מורוסו... תראה, מורוסו נפגשנו. לא שלחנו. אני לא יודע מה קורה אם היינו שלחים. מניסיוני אני לא חושב שהרבה, אוקיי. אבל בוא נלך עם טיפה, נרחיב על מה ש... אם אני אסביר איך נגיד מורוסו קרה, נרחיב טיפה על מה שאירה אמרה בהתחלה. אחרי הלימודים, משנה ב' יואב עבד אצל עזרי, נכון? ואני הצטרפתי, איך שחזרתי מהחילופים במילאנו, יואב התקשר אליי, אמר, תשמע, עזר צריך שיעשו כיסא לזה תערוכה, אתה צריך לחזור. אמרתי לו, בסדר, חוזר, מה אתה... עוד חודש אני בארץ, ואז הצטרפתי באמת לעזרי, ועבדנו. לא, בקופר יויט עם הבמבקים? בקופר יויט, כן. שעזרי דרך אגב, אני חושב שזה היה מקום... לא, באיזשהו מקום, אני יכול להגיד, זה מקום נפלא. עזרי נותן המון חופש ומהר מאוד. כן, המון חופש. אני סומך עליך, אתה מהר מאוד חצי מנהל את הסטודיו. ומקום שמאוד נוח להתגלח. וכשסיימנו את הלימודים, אני המשכתי לעבוד חצי משרה אצל עזרי, שיהיה ממה להביא אוכל. יואב המשיך לעבוד משרה מלאה אצל עזרי, די ניהל שם את הסטודיו. ואני בהתחלה פתחתי את בייקרי, שאני חושב שגם הם יצאו לכם פה, יחד עם גילי ורן. בייקרי דיזיין. משם שהצגנו במילאנו, קצת נוצרו לי קשרים עם כל מיני חברות, וגם קצת ראיתי מה קורה, ותכלס מורוסו די נסענו לי להראות להם משהו, בתערוכה של מילאנו. דרך אגב שהייתי עם בייקרי, הם לא ממש התעניינו במה שראינו להם, מיד ראית שהייתי כן מעניין אותם, אוקיי? עכשיו אני אומר באמת, זה הרבה עקשנות. מדובר על לא בצחוק, שנה, מהרגע שאמרו וואלה זה מעניין אותנו, אחרי זה מייל של כן, פטריסיה ראתה את זה, זה מעניין אותנו, שנה בשבעה חודשים לחכות, אז אומרים לך סבבה, יאללה בוא, לפגישה. ממש ככה. עכשיו, תשמע, אני גם חושב שיש פה, עוד פעם, אני לא אגיד, כי גם אם בייקרי יצא מוצר אצל קפליני, אני לא יכול להגיד שזה פיור מזל, אני חושב ש... כאילו, כשאנחנו הלכנו להציג במילאנו, אמרו לנו, תשמעו, אין, לא יצא מזה כלום. זה מזל, זה נחמד, תציגו, תניני. אחרי שבוא נאמר, מפעמיים שנסעתי ממילאנו לנסות להוציא מוצר, תכלס בשניהם, אחד עוד לא יצא, אבל פוט פוט פוט, טאץ' פוט, משניהם יצא מוצר. אני חושב שזה יותר מרק מזל, זה קודם כל להיות שיפוטי באמת ולדעת אם הדבר שלך טוב, כן? כי אני, אם אתה חושב, מה זה טוב? טוב זה לא רק, אני חושב ש... להרגיש שהוא חדש, ועוד פעם כמו שאמרתי, צריך חדש כדי לפרוץ את הביצה הקשה הזאת. אני חושב שאחרי זה אתה חושב עם דברים שהם טיפה יותר מקובלים וכאילו בסדר, הם צריכים לראות מעולה, להיות חכמים, צריכים להיות גוד דיזיין, אבל בהתחלה אתה כן צריך לחדש משהו, כי החברות האלה יש להם הרבה מעצבים שהם עובדים איתן, שהם כאילו למה להם ללכת למישהו חדש שהם לא מכירים, הרפתקה, אם הוא מישראל בכלל, וואי וואי כמה עולות הטיסות, כאילו אתה כן צריך, אתה צריך להיות מאוד שיפוטי טוב לגבי מה אתה עושה. כשהתחלנו את הפרויקט עם מיקה, כאילו בוא נאמר, מורוסו הייתה הכוונה שלנו בעיקר. אמרנו, זו חברה שמתעסק בטקסטיל. לא שאני אגיד, לא רק אליהם פנינו. פנינו לעוד הרבה חברות.
גם מקפליני שכבר הכרתי, לא אצל, הרבה התעניינו, לא אצל כולו, כמו שאתם רואים, אצל אף אחד מהם, זה לא, אין באמת שיטה, אבל אני חושב שאתה צריך להיות מאוד ביקורתי, ווואלה, להפעיל את הראש. אני חושב שאנחנו הישראלים בלתחמן איך להגיע למקומות שאף אחד לא מתכוון שנגיע אליהם, אנחנו טובים. ולהיות עקשן ולהיקשר. כן, ולהיקשר הרבה פעמים. והנה, המייל של ארטיזיין זה מייל. יואב ראה אותם באיזו תערוכה, אמר, וואלה, אני לא מכיר את החברה הזאת. בואו ננסה. שלחנו להם כמה דברים שהיו לנו. האמת שאצלהם, בואו נאמר, וזה עוד פעם, עניין של מזל, בסדר? מורוס השנה ושבעה חודשים. אצלהם תוך 3 ימים דיברנו בסקייפ, הם אמרו, אנחנו רוצים. כאילו, אתה לא, באמת, אתה לא יודע, אבל אני כן חושב שלי, חברות קטנות יש יותר סיכוי שהם, כי אם הם רואים משהו חדש, זה יכול להדליק אותם. אני מניח שמורוסו רואים, אני לא יודע להגיד כמה, אני מניח שלא מעט אנשים פונים אליהם, וזה קצת יותר קשה, זה קצת יותר גם עניין כנראה של מזל. בסופו של דבר, פשוט לנסות, להבין שזה יכול לבוא מכל מיני כיוונים, לא להתבייש לנסות. יש חברות שבמייל הראשון לא ענו, במייל השני פתאום ענו והביאו התעניינות, לא כאילו ניג'סנו להם. כי האנשים האלה מקבלים לא מעט מיילים, ויכול להיות שבראשון בכלל לא יסתכל. להיות עקשנים, אם אתה מאמין, בסדר? אתה צריך להאמין בעצמך, ועוד פעם, כמו שאמרתי, חלק מהדברים פה אתה יכול לראות, הם נכשלו והמשיכו ונכשלו, ופתאום בגלגול השלישי שלהם, סליחה, אני לא יודע כמה קיבלת בפרויקט, אני יכול, בבצל, יכול, זה לא נכשל. היה בסדר, לא יותר בסדר. התלוננת לעם, סתם. בקיצור, אבל אתה צריך, אם אתה חושב שהדברים באמת טובים מספיק כדי שיקרה איתה משהו, אתה צריך לדחוף מכם. ומצד שני, שזה פעם אלכס וורד, שגם הלך לעולמו פעם, אמר לי, שמתסכל אותו שמעצבים ישראלים מבקשים ממנו שיעזור להם לקדם פרויקטים, הוא אומר, 3 שנים אחרי, והנה את אותו פרויקט שהם הראו לי לפני 3 שנים. אתה יכול להמשיך לדחוף את הפרויקטים שיש לך במגירה, אבל כל הזמן להמשיך לעשות דברים חדשים. כי עוד פעם, אי אפשר לדעת איזה פרויקט. הפרויקט לתערוכה שהתחיל את ארטיזן, אני לא חושב שכבר חשבנו שמשהו יצא ממנו כשיצא ממנו. והמשכנו כל הזמן לעשות דברים אחרים, דברים אחרים, כי בסוף גם ככל שיש לך יותר, יותר סיכוי שבסוף משהו יפגע. אתה לא יודע באמת מה החברות מחפשות, באיזו תקופה. ומצד שני, כמו שאני רואה, יש את המנורות, שזה גם ביג פן, שליטה מלאה, לא להתחשב, רק בעלויות בסוף. וגם אותם, כמו שאירה אמרה, אנחנו, בוא נאמר שגם אם יהיה פניות מחברות תאורה, אנחנו ממש לא שלחנו את זה לשום חברה, אנחנו לא מתכוונים להוציא את זה לשום חברה, כי כמו שראיתם באינדסטרי, שבגלל זה באה היוזמה, מהמודלים האירופאים, אנחנו לא נתעשר ממורוסו. אם יהיה לנו 50 מוצרים אצל מורוסו, יכול להיות שנעשה כסף ממש טוב, אבל מהמודלים האירופאים, במצב של החברות האירופאיות כיום, ובגלל זה, נגיד המנורות, אנחנו מאוד זמחים שהם שלנו. משהו שהוא, יש בזה כיף. לא שזה קל דרך אגב להיות מעצב, משווק ויצרן. לא, הייצור אנחנו לא עושים בעצמנו, אנחנו רק עושים את ההרכבה. אבל יש לנו את מיקה, היא משווקת יותר טובה מאיתנו. האמת, נו, מה אני אעשה? וזהו. בבקשה.